צהריים טובים לכולם. אנחנו מתחילים את הפאנל בנושא קרקעות חקלאיות. כמו שכולכם יודעים, קרקעות חקלאיות זה אחד הנושאים היותר חמים בשוק המקרקעין. רק אני אשמח אם אפשר לסגור את הדלתות. כן, הרעש מפריע. קרקעות חקלאיות זה אחד מהנושאים היותר חמים בשוק הנדלן היום, מכיוון שכרטיס הכניסה לשוק הדירות הפך להיות כרטיס יקר יותר ויותר. מוצאים הרבה מעין יזמים את הקרקעות החקלאיות כסוג של רכיב נדלני זול יותר, ומשווקים אותו לציבור הרחב בכל מיני ורסיות. יש שתי גישות לשיווק הזה. הגישה אחת טוענת שמדובר בעצם בסוג של מלכודת מתוחכמת, והגישה האחרת טוענת שמדובר בהשקעה נבונה וחכמה וטובה, כזו שתניב תשואה רבת שנים. יש כאן סדרה של דוברים, עורכי דין, שמאים מהמגזר הפרטי והציבורי, שנסו לשפוך אור על מה שבעצם עשויה או עלולה להניב השקעה מהסוג הזה. אנחנו נתחיל עם ראשונת הדוברים, עורכת הדין כרמית יוליס, שתסביר לנו איך מבחינת הדין נראה פוטנציאל בקרקע חקלאית. אוקיי, אז תודה רבה. כשאני רוצה לנתח את הסוגיה של הפוטנציאל, אני חושבת שכדאי להבחין בין הדין הקיים לבין הדין הראוי, המוצע. לא יודעת מי מכם יודע, אבל בקנה הופץ כבר תזכיר שמדבר על תיקון הפרקים הכלכליים לחוק התכנון והבנייה. הוא נוגע גם לפיצויים, גם להיטל השבחה וגם להפקעות. ולמעשה סוגיית הפוטנציאל היא חוצה את כל שלוש הסוגיות האלה ורלוונטית לכל אחד מהם. בעצם פוטנציאל, אם אני צריכה להלביש אותו במילים אחרות, אז מעבר למילה ציפיות תכנוניות או אולי חלומות, אני חושבת שניתן לתאר אותו כפער. זאת אומרת, פער בין כמה שהקרקע שווה לפי הסטטוטוריקה שחלה עליה, לבין איך שהשוק מתרגם או מבין או מניח שהקרקע הזאת שווה ומתרגם את זה לערכי קרקע. כמובן שכשיש סיטואציה מהסוג הזה שמכונה פוטנציאל או ציפיות תכנוניות, יכולים להיות אחד משלושה תרחישים. או שהציפיות האלה אכן יתממשו והקרקע ישונה יהודה לפיתוח, או שהם ייקשלו לחלוטין ותהיה תכנון סטטוטורי, אבל הוא בסופו של דבר יגיד שהקרקע לא מיועדת לפיתוח, היא נשארת שטח פתוח לסוגיו השונים. והדבר השלישי שיכול להיות שאולי באיזשהו מקום הוא הרע מכולם, זה שחוסר הוודאות הזאת, העננה הזאת שלא ברור ממנה מה יוליד יום ומה הסטטוס של הקרקע הזאת בהיבט התכנוני, לאיזה כיוון היא הולכת, שהמצב הזה ילך ויתמשך. אני, העמדה שלנו כמשרד משפטים ובאופן כללי מה שהצענו בהצעת החוק מטעם הממשלה היא שיש פחות ופחות מקום להכיר באותו פוטנציאל תכנוני. בואו נחשוב לרגע על סיטואציה שאפילו אם בתמ"א 35, שהיא תוכנית המתאר הארצית בהיררכיה הגבוהה ביותר, מייעדת קרקע מסוימת לפיתוח עירוני, עדיין לא ניתן לדעת מה יעלה בגורלה של הקרקע ברובד התכנון המחוזי, תוכנית המתאר המחוזית, ואפילו אם בתוכנית מתאר מקומית מייעדים אותה לפיתוח, יכול להיות שכשיהיה תוכנית ברמה מפורטת שניתן להוציא מכוחה יותר בנייה, בסוף האדם יבין שדווקא על הקרקע שלו יהיה השצ"פ או יהיה הכביש. זה מקרים שקרו, ולכן לצאת מנקודת הנחה שכיוון שהשוק תרגם ערך וסבר שיש כאן פוטנציאל או שהוא אפילו ממשי, לצאת מנקודת הנחה שזה בהכרח יביא לעליית שווי הקרקע במבט עתידי, אנחנו סבורים שיש עם זה בעיה. עכשיו, למה המצב הזה של אותה עננה של סימן שאלה, אותו פוטנציאל, אותם ציפיות, למה זה מטריד אותנו כיועץ משפטי לממשלה או כממשלה באופן כללי? אז את זה אני יכולה לחלק לשתי סיטואציות. הראשונה היא בהיבט הצרכני. בהיבט הצרכני, אנשים סוחרים בקרקעות האלה, כנראה שמשלמים עליהם לא מעט, ובעצם הסטטוטוריקה שחלה עליהם, הערך האמיתי שלהם הוא עדיין לא ברור והוא שנוי במחלוקת, ולא ניתן למעשה לחזות אותו בצורה ודאית. על זה ירחיבו אחר כך בעניין התקן השמאי שרוצה להתמודד עם זה, שאמורות ללוות אותו גם תקנות. בנוסף, וזה ההיבט האחר שמערב שיקולים של מדיניות וסטטוטוריקה, אני אחלוק אתכם למשל את השאלה, מה קורה אם בסופו של יום נאושרת תוכנית, אבל התוכנית היא תוכנית פוגעת והיא מורידה את ערך הקרקע. זאת אומרת, כל אותם אנשים שרכשו בעבר או שהם הבעלים של קרקעות חקלאיות, אותן ציפיות שהיו להם, הן כבר לא התממשו. כיוון שתוכנית ברמת פירוט מאוד גבוהה קבעה שהייעוד הזה
לעולם, או לפחות כעת, ייוותר חקלאי או ייוותר שלא לפיתוח. כאן כבר נכנסות, כמה זמן יש לנו? יש לנו. כאן כבר נכנסות שאלות של מדיניות, שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם נכון, האם ראוי, האם אנחנו מעוניינים לפצות עבור אותו אובדן פוטנציאל תכנוני. לדוגמה, הסוגיה הזאת עלתה ביתר סט ביחס לתמ"מ 3/21, שקבע יעד, זו תוכנית מתאר מחוזית, והיא קבעה יעד של נופש, אזור נופש מטרופוליני, מה שמכונה אנם. כל מי שהיה בעלי קרקע בתחום האנם, כשעשה בעבר שימוש חקלאי, שזה היה ייעוד הקרקע משך שנים, התוכנית קובעת במפורש שיוכל להמשיך לעשות את הייעוד החקלאי הזה. כלומר, במובן הפשוט היא בוודאי לא פגעה בו. כי אם אדם גידל שם תפוזים, אין שום בעיה עם הגידול הזה ויוכל להמשיך ולהתקיים. ועדיין, היקפי התביעות מכוח תמ"מ 3/21, בגלל טענה של אובדן פוטנציאל תכנוני, ההיקף שלהם הגיע ל3 מיליארד שקלים. זאת אומרת, זה סכומי עתק שרשויות ציבוריות מתבקשות לשלם רק כיוון שציפיות שהיו לבעלי קרקע, לגורמים יזמיים כאלו ואחרים, או לבעלים פרטיים, זה לא משנה עכשיו מי עומד בצד השני של התביעה, רק כיוון שבעצם קוברים, אם אני אהיה בוטה, את אותן ציפיות שליוו אותן משך שנים, זה עילת הפיצוי היחידה. זו הייתה הטענה. כשאנחנו היינו צריכים להידרש לזה, הגשנו עמדת יועץ משפטי לממשלה לוועדת הערר, וסברנו שאין מקום כלל לפצות על ראש הנזק הזה. כי למעשה זה לא פגיעה ישירה, כלומר, תכונות הקרקע, זכויות, יהודים, שימושים שניתן היה לעשות בקרקע, לא נפגעו כהוא זה, מעצם הקביעה של תמ"מ 3/21, שקבענו ייעוד של אנם, אזור נופש מטרופוליני. גם אין פה פגיעה עקיפה, פגיעה עקיפה זה סיטואציה שאני כבעלת קרקע טובעת, בגלל שאפשירו קרקע שסמוכה אליי, ולכן זה מסתיר לי את האור, יש לי נזקים של ריח, נראות וכולי, אנחנו לא בשום אחד מהקטגוריות האלה. וזה העלת השאלה אם אין מקום בכלל להכיר בפוטנציאל. ואנחנו סברנו שככלל אין מקום להכיר בפוטנציאל, למעט מקרים מאוד מאוד נדירים, שבהם הפוטנציאל היה מאוד ודאי. כלומר, אם זה היה ברור לכולם שיש כאן תוכנית לבנייה שהולכת להתאשר, שאין שום סיבה בעולם, לפחות לא סיבה שנראית לעין שהיא תתאשר, אז אולי זה משהו שניתן להכיר בו. בהיבט של מדיניות, אנחנו חושבים שלא ניתן להכביד על רשויות ציבוריות בלשלם היקפים של תביעות פיצויים שאף אחד לא יודע איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר, כי כאמור זה לא מגובה בשום מסמך סטטוטורי. מה גם, וזה החשש המרכזי שלנו, שזה מעוות את התכנון. כלומר, ככל שהפוטנציאל הזה יהיה יותר ויותר בעל ממשות, אז יפעילו לחצים יותר ויותר גדולים על מוסדות התכנון כדי להפשיר קרקע לבנייה, ומעידך, מוסדות תכנון לא יזדרזו לקבוע יהודים של שטחים פתוחים, בגלל שמעט שהם עושים את זה, היקפי הפיצוי שרשויות ציבוריות יצטרכו לשלם, ילך ויאמיר בעשרות מונים. ולכן, בדין החדש שהממשלה מבקשת לאשר, הוא טרם הגיע לוועדת שרים לחקיקה, הוא למעשה כבר היה ברפורמה של 2010, ההצעה היא לא להכיר כלל בפוטנציאל תכנוני. לא ביחס להיטלי השבחה בשומת המצב הקודם, לא בפיצויים ולא בהפקעות. אנחנו כמובן מודעים לעובדה שביחס לאנשים שהיום יושבים על קרקעות חקלאיות ואולי קנו אותם באמת בסכומים מאוד גבוהים, תצטרך להיות פה איזושהי הוראת מעבר שתביא לידי ביטוי את אינטרס ההסתמכות שלהם. באיזשהו אופן יצטרכו להתמודד עם זה, אבל בראי הדין הרצוי וגם בראי הדין הנוכחי, לפחות ביחס ל-197, כמו מה שדיברנו על תמ"מ 3/21, אנחנו סבורים שזה רכיב שלא ראוי ולא נכון, ויש בעיות גם משפטיות וגם של מדיניות ביחס להתחשבות בו. טל אלדרוטי, השמאי הממשלתי. שמאי המקרקעין הופכים להיות יותר ויותר משמעותיים בשוק, וככל שהדבר נוגע לקרקעות חקלאיות, אז מועצת השמאים אישרה את תקן 22 שאמור למזער נזקים למי שנכנס למשחק. האם התקן מכיל גילוי נאות מספק או שזו פיקציה? שלום, לפני התקן, אז כנראה שאתה צודק, הכותרת שלך אולי נכונה. שקרקע חקלאית זה בין השקעה הנבונה לבין איזושהי הונאה. איך יודעים? בדיעבד. אם השקעת בקרקע חקלאית והרווחת, זה כנראה השקעה נבונה, ואם לא, פיקציה. אבל זה חוכמת בדיעבד. לעניין התקן והתרומה של השמיים. אתה יודע שהשמיים תמיד תורמים בכל מקום, רק צריך להכיר בזה. אבל עכשיו ברצינות, חשוב להדגיש לפני הכל, שהתקן, תקן 22, לא בא חלילה למנוע, לעצור, או לסרס, לסכל, איזשהם עסקאות בקרקע חקלאית. עדיין יש קרקע חקלאית, היא עדיין נסחרת, היא עדיין מוצר עובר לסוחר בשוק, שיש לו שווי,
וטוב וראוי שכך יהיה. התקן לא בא לעצור את זה חלילה, כי היו איזה שהן תובנות שגויות מהתקן, שהוא בא, יוצא כנגד סוחרי הקרקע החקלאית, ולא כך היא. כל כולו של התקן אומר, סוג של גילוי נאות מעט כל מי שמפרסמים ומשווקים קרקעות מסוג כזה, כמו שכולנו יודעים, יש סוחרים אמינים, ישרים, שמשווקים קרקעות כאלה ביושר, ויש כאלה שעושים את זה עם פחות יושר ויושרה, וכנגד אלה, התקן הזה בא להגן. מה אומר התקן בגדול? אומר התקן, השמאי שאותו שכר, אותו משווק קרקע, שיעשה לו שומה לשווי השוק של הקרקע, יתייחס למספר פרמטרים, תכף אני אציין אם יהיה לנו זמן, ובעיקר ובעיקר ישים איזה שהם תמורי אזהרה או תמורי סימני קריאה בפני אותו רוכש פוטנציאלי בטרם הוא בא לרכוש ולהשקיע בקרקע הזו. זאת אומרת, אם השמאי רואה שמשך הזמן החזוי להפשרתה של הקרקע הוא בין ארוך מאוד לאינסוף או לבלתי, ניתן לחיזוי, הוא כנראה יעצור, הוא ירים דגל בשומה שלו ויגיד, אדוני היקר, אדוני הרוכש, הקרקע הזו היא קרקע חקלאית. התמונה היפה של הבית צמוד הקרקע עם הבריכה, האופניים בחצר והכלב לברדור, לבן, תמיד לברדור בתמונות הוא לבן, לא יודע למה, כנראה יותר, משה, יותר שיווקי, זה לא תמונה לעוד שנתיים, אלא אולי לעוד 20 שנה, ואולי גם בכלל לא, כי אם אתה נמצא כרגע באיזושהי חטיבת קרקע שאיננה קשורה לא צמודת דופן, אגב גם צמוד דופן זה מושג שכל המשווקים מכירים אותו, צמוד דופן למה? לא יודע, לאיזושהי דופן, העיקר צמוד דופן, דחפתי למודע, הכל בסדר. מזה צריך להזהיר אותך. ואם הקרקע שמשווקת לך היא בדרומה של עיר, ובכלל ראש העיר ותוכניות הפיתוח שלו הולכים צפונה מהעיר, אז מה לנו כי נחשוב או כי נחזה שפה תהיה איזשהו פיתוח בעשור הקרוב. ולכן כל התקן הזה בא ואומר, לא ניכנס לפירוט של איך עושים אותו, שים נא לב הקונה, הקרקע הזו בשביל להגיע למצב הרצוי, שבו זה מגרש, זמין לבית, צמוד קרקע עם בריכה וכלב, ודיברנו עליו, זה דבר שייקח. שלבי הביצוע הם, צריך לבוא ועדה מקומית, ועדה מחוזית, התנגדויות כאלה, התנגדויות אחרות, לסלק את הקרקע, לטהר את הקרקע, להוציא את הקווי חשמל מתח גבוה שנמצאים פה. כל השלבים האלה, השמאי יעמוד את הזמן שנראה לו שהשלבים האלה עשויים לקחת, וגם את מדרגות התשלום באמצע. יש לך לשלם את היטל השבחה ולשלם מס שבח ולשלם כאן ופיתוח, ואם יש את כבוד הרשות מקרקעי ישראל לשלם גם להם. בסוף, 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 נותן לך תמונה אמיתית. הוא לא יוכל להתחמק ולהגיד, הרי מה עושים המשווקים האלה? קונים חטיבת קרקע של 40 דונם ב-100 שקלים. ב-100 שקלים היום. פורסים את זה לחתיכות קטנות של 232 מטר, ומתחילים למכור את זה ב-300 שקלים לכל 232, זה בערך פי 6-7. עכשיו, מה עושים? הוא בוחר את חטיבה כזו קטנה ב-4,000 שקלים, סתם לדוגמה, לחברה בבעלותו, ואחד לאימא, לסבתא, לסבא, ודייסה, לזה לא נשאר. יש כבר 4 עסקאות שהוא בחר למקורבים. אם יצא משהו, הרווחנו במחיר נמוך, ואם לא יצא, יבוא השמאי הרגיל בטרם תקן 22 ויראה שהקרקע הזו זה קרקע בוננזה, יש פה כבר 4 עסקאות ב-4,000, משמע כנראה שווי 4,000. התקן אוסר על השמאי להתייחס לעסקאות כאלה ולומר את כל הרצף, העסקאות שהיו בקרקע הזו מ-100 ועד 4,000 ולהגיד לך קודם כל, אדוני היקר, שים לב טוב, כרגע הקרקע היא חקלאית, היא תהיה זמינה וטובה ויפה בעוד פרק הזמן הזה, תיזהר. עכשיו, אם בא מישהו שיש לו במקרה 1,000,000, 2,000,000, 3,000 שקלים מיותרים ורוצה להשקיע בצפון פרדס חנה פיתוח לנכדים שלו, לשים 100,000 שקל שחכה 20 שנה, על הכיפק, שיעשה את זה. אבל שידע שהוא שם את 100,000 שקלים האלה, זה ל-20 שנה ולנכדים, ולא חייל לזוג צעיר שגרד את המעות האחרונות מהמשפוחה, ובא וקנה איזה מגרש שהוא חושב שבו שנתיים יהיה לו את הקרקע ותבילה. זה משמעותו של כל התקן. יוסי ברק, מבחירי השמאים במגזר הפרטי, קרקעות חקלאיות זה לא רק במגזר החקלאי, זה גם במגזר העירוני. אנחנו נשמח לקבל סקירה קצרה איפה הקרקעות במגזר העירוני באות לידי ביטוי במגזר החקלאי.
טוב, זה אתה תראה בסוף המצגת. אז הבנייה היא נכונה. קודם התחלנו לדבר על ציפיות. קרמית ציינה את כל נושא הציפיות. טל דיבר על תקן 22 וכל הנלווה לה בשביל לחסום את כל נושא המצב הקטסטרופלי שקורה בשוק היום בנושא הזה. ואני אנסה להסביר ממש בקצרה, ודווקא כן צריך מצגת פה מהסיבה הפשוטה, אין טוב כמראה עיניים. אני נותן משהו היפותטי, תעזבו את הנושא של המחירים, ובואו נדבר על, על המקום. פה בני ציון, פה חרוצים, זה המתחם. בא איזה אדריכל, עשה איזה תוכנית, קרקע חקלאית פרטית, מרחק 300 מטר, פה המרחק הוא 600 מטר, פה בני ציון, אנחנו יודעים מי גר בבני ציון, כל חטיבת קרקע פה, כל מגרש, אנחנו מדברים במיליוני שקלים, והשאלה שנשאלת, חצי דונם בבני ציון, זה מה שאתם תראו, ב-300 אלף שקל. חצי דונם, בני ציון, 300 אלף שקל, פרטי, לא מינהל. צמוד דופן. תכף נגיע לזה. כוכב נדלני או ספין שיווקי? שאלה יפה. מה זאת אומרת כמה עולה לבנייה? אנחנו מדברים, את קונה חצי דונם חקלאי. כמה עולה הבנייה? זה תלוי בך. את רוצה לגור ליד שער יאריסון? כמה זה יעלה לך? חצי מיליון, אין שם חצי, אבל חצי דונם, שהוא זה, אני משער שאנחנו מדברים על 4 מיליון שקל, משהו כזה. אם לא 5. אז מה קורה פה? יש לנו כוכב נדלני או ספין שיווקי? עכשיו שאני תמיד שואל מי קונה, אז אני לא עושה, אין מספיק בשביל לשאול ולעשות הצבעה, אבל תמיד יש אנשים שקונים. אז בוא נבדוק את זה. מה היתרונות? אז טל התחיל. חטיפת הקרקע הגדולה הניתנת לתכנון, סמוכה ליישוב קיים ומפותח עם דרכי גישה, ממוקמת באזור מבוקש ויוקרתי במרכז הארץ, בעלות פרטית, קרקע מופשרת לבנייה שווה מיליוני שקלים לדונם. עניתי לך על שאלה, אבל לא במדויק. אבל העיקרון פה זה לבדוק את הנושא הזה של הקרקע החקלאית עם הפוטנציאל שלה. מה הדרך להפשרה? אז קודם כל יש חשיבות המיקום של הקרקע, ולא שכחנו את הצמוד דופן שכתוב שם בגדול. התאמה לתוכניות מיתר ארציות ומחוזיות, המלצת הוועדה המקומית, קבלת אישור של הוועדה להפשרת קרקע חקלאית והוועדה המחוזית, והתמודדויות עם גופים ירוקים. זאת הדרך להפשרה. אז נכון, יש כאלה שהצליחו, ויש כאלה שלא הצליחו. השאלה אם יש איזה מדד או איזה ראייה או איזה משהו ששמי או שוק יכול לדעת, מסופקני. לא לשכוח. למה אני אומר לא לשכוח? כשבאים אליי עם קרקעות חקלאים או מדברים על קרקעות חקלאיות, אז אני אומר להם, תשמעו. זה אגח. אני לא יודע אם זה אגח זבל או אגח אמיתי. כי זה תלוי בכל כך הרבה פרמטרים, וכל כך הרבה דברים במדינה שלנו משתנים לבקרים. אבל תשימו לב, קודם כל, הפרשה לצרכי ציבור, כיום מעל 60%. שנית, יש לכם שלם תשלום של היטל השבחה. שלישית, יש לכם עלויות פיתוח מיוחדות בהתאם לסוג הקרקע. ירושלים אחרת, באר שבע אחר, מישור החוף אחרת. ויש לנו פה דחייה עד לאישור התוכנית המיוחלת, מ5 שנים ועד אינסוף. אחרי זה יש לנו גם עלויות מימון, להתחשב בסיכון ובזמן. ומה שכתבתי ב6, וזה הרחיב טל, ברכישת קרקע חקלאית, יש לבקש מהמוכר, שמאות מקרקעין מבוססת על פי תקן 22. לא שאני עושה עבודה לשמיים, אבל אני חושב שמי שחושב את הלא לשכוח הזה, זוכר את ששת הכללים האלה, יהיה לו יותר קל להתמודד בשוק הפרטי. מה הדגשים? הדגשים שאני בא ואני אומר זה כזה דבר. לא להתפתות לבצע עסקאות בקרקעות בנויל רמי. גם אם מדובר בחטיבת קרקע מדהימה במרכז הארץ, עם הבטחות של בעלי הקרקע, הנהגה מקומית, יועצים למיניהם,
אני יכול להרחיב, אומנם שרון הלך לעולמו, אבל המינהל מתמודד עם הרבה הבטחות כאלה ואחרות, ויש הבטחות של ראשי ערים והבטחות אחרות. אנחנו מדברים בקרקע מדינה, היא שייכת למדינה, אל תתקרבו לקרקעות של רמי. חבל על הזמן, זו דעתי המקצועית, ואני חושב שגם יחזקו אותה בהמשך. כן. ברב מחר. כן, אבל זה שלהם, מותר להם, הם בעלי קרקע. כן, אני מדברת על אזור, האזור של, של הנופש, המטרופוליטני שם. צמוד לפינה. מסופקני. אני תושב רמת השרון, אבל לא, אחרי זה בשאלות, תוכלי לדבר, אני אענה לך. אז בוא נחזור חזרה. אל תתעסקו עם קרקעות רמי. למה? מסיבה פשוטה. זה לא שלכם ולא של אלה שמוכרים אותם. אנא ממכם. זה רק פרנסה לשמיים. פרנסה לשמיים ולספקולנטים. דבר שני, יש להביא בחשבון את הסיכון והזמן שהקרקע החקלאית נרחשת למלאי עסקי. עכשיו אנחנו עוברים על פרטי. יחד עם זאת, אין להיכנס להשקעות לשטח קטן שאינו ניתן לתכנון. מה שאני בא ואני אומר, אם כבר נכנסתם ובדקתם וראיתם, אל תרחושו שניים, שלושה דונם, אלא לכת על חטיבות קרקע שאפשר לתכנן אותם ואפשר להגיש תוכניות, כי אחרת אתם נכנסים למושות ולפרקי זמן ארוכים מאוד. דבר שלישי, כאשר הקרקע תגיע לאפשרה, יש לחשבי בחשבון שהמדיניות היום שנגמר עידן צמודי הקרקע, והמגמה אינה צפיפות גבוהה בבנייה רוויה. זה קצת יכול לעניין אותך, כי את תושבת רמת השרון, ואני יודע שרמת השרון אוהבים רק צמודי קרקע, וזה, והוועדה המחוזית רע רוצה בנייה גבוהה. אז מי שרוצה לגור במרכז, מבין שקרקע היא דבר מצרך מבוקש ונדיר, ולא מבזבזים את זה על צמודי קרקע, למרות שאני גר בצמוד קרקע, אבל אני כבר מזמן גר בצמוד קרקע. אז כל אלה שעושים לי חשבונות ומראים לי קוטג'ים, אז זה הכלל השלישי שאני אומר, וכל מה שאני אומר, כל דבר כזה אפשר לכתוב עליו או ספר או שומה נרחבת. אני לא אמרתי שרע. אם ייתנו לך צפיפות גבוהה, אז אין בעיה, זה לא רע. אבל אל תבנה על וילות, כי היום היחס של וילות נגמר היחס של 1:2. אנחנו יכולים לחסים שמות, יש גם יחס 1:5 ו-1:6 ו-1:4, תלוי. הנושא הרביעי, כאשר ישנן שורה של עסקאות עם שונות גבוהה, העסקאות לא מועידות על שווי, על ההתנהגות רגעית ספקולטיבית, טל הסביר את זה יפה מאוד, שיוצרים שווי, קרקע ששווה 100, נמכרת לפעמים ב-500 ו-600 ו-800, כשמפצלים אותה ליחידות קטנות, ואז בא השמאי, הוא אומר, הנה, יש לי פה עסקאות. העסקאות האלה לא מועידות על שווי. אני גם לא רוצה להיכנס, כי יש לי בסך הכל 10 דקות, שקרקע חקלאית התחולה עולה ויורדת, תלוי איזה ראש עיר נבחר, ותלוי איזה מגמה כזאת, מגמה אחרת, אבל זה הרצאה אחרת. סליחה. אוקיי, ולמי שמתלבט, ללכת למגד את עתידות זה גם אופציה. אין, שמאים לא יכולים להגיד לך איזה קרקע תפשיר ראשונה ואיזה לא. זה האמת, חבר'ה. זה לנושא הקרקעות העירוניות. אחרי זה אנחנו נהיה פתוחים לשאלות. עובד, עובד. תן לחגי. חגי שבתאי, עורך דין מהמגזר הפרטי. הפוטנציאל פה נובע, כמו שאתה בטח מבין, מהרבה הסתכלות של הקהל הרחב על החלטות מדן מקרקעי ישראל, רשות מקרקעי ישראל, והצפי ליישום שלהם בשטח. 1426, או אחת מההחלטות האלה, אני אשמח אם תוכל קצת לספר לנו עליה, ואחר כך מירי רימון, שמאית רמי, תציג את הצד של המינה לגבי ההחלטה הזו. טוב, אז אני אנסה להעביר ב10 דקות את מה שאנחנו בדרך כלל עושים ביום עיון שלם. בגדול, כל הנושא של הפשרה של קרקע חקלאית שבבעלות
זה לא בעלות רמי, זה למעשה בעלות מדינת ישראל, קרן קיימת ורשות הפיתוח מנוהלת על ידי רמי. זה נושא שמסעיר ועדיין מסעיר את שוק המקרקעין מזה הרבה מאוד שנים. כשאנחנו זוכרים את התמרור של בגץ הקשת המזרחית סביב שנת 2000-2001, צו המיני היה ב-2001, ולמעשה זו הייתה מין פרשת דרכים שבעקבותיה החלטות מועצת מקרקעי ישראל לא חזרו למה שהיו לפני הבגץ הזה. החלטות 533, 611, כל החלטות האלה שאנחנו זוכרים למעשה כבר לא קיימות. אבל אפשר לראות את בגץ הקשת המזרחית וביטול ההחלטות הקודמות כתנועה של מטוטלת. והמטוטלת הזאת זזה לצד אחד, למעשה היא זזה לקצה הכי קיצוני שלה, ומאז המטוטלת הזאת זזה קצת לכיוון פנימה. מה שאני אעשה כרגע, אני אתאר את המצב הקיים של אפשרויות של למעשה שימוש בקרקע שהיא קרקע שעברה שינוי ייעוד, למי שיש לו חוזה חקלאי. בסדר? חוזה חקלאי מול רשות מקרקעי ישראל. עכשיו, לפני שאני אכנס להחלטה, הניסיון שלי מלמד שיש אנשים שבטוחים שבגץ הקשת המזרחית גמר את כל הנושא של השימושים הלא חקלאיים בקרקעות חקלאיות, ולמעשה לא מתקרבים ונזהרים. יש מי שמכיר את המציאות ועוקב אחריה, ויש כאלה שלא שמעו עדיין על הקשת המזרחית, ואנחנו רואים הרבה פעמים, מגיעים אליי הרבה פעמים אנשים שרוצים לקנות קרקעות, לשלם עליהם מחיר גבוה, כי אמרו להם שפה יהיו מגורים ופה תהיה תעסוקה, בלי שום ידע ובסיסי על הדבר הזה. ופה אני רוצה להגיד הערה, נמצאים פה הרבה מנהלים בכירים של רשות מקרקעי ישראל, הרבה פעמים אנשים משלמים הרבה כסף על קרקע, והמנהל או הרשות מקרקעי ישראל מקבלת דמי הסכמה. ודמי הסכמה הם פרופורציונליים לסכומים שמשולמים. הרבה פעמים הסכומים האלה לא הגיוניים. אני לא יודע איך לעשות את זה כרגע, זאת אומרת זה לא הדיון, אבל משהו צריך לעשות בנושא הזה, אולי זה תמרור עזרה לאותם אנשים שמוצאים הרבה כסף, משלמים גם הרבה כסף לרשות מקרקעי ישראל, ויש לי דוגמה כזאת על קרקע שנקנתה, ודמי ההסכמה יותר גבוהים מהפיצוי שהחקלאי עתיד לקבל בשינוי ייעוד כשיקחו ממנו את הקרקע. גם דוגמאות כאלה קיימות, מדאיגות ולא נעימות, אבל קיימות. אפשר לחלק את החלטות מועצת מקרקעי ישראל בקשר לייעוד קרקע, לשינוי ייעוד הקרקע, למספר קטגוריות. הייתי אומר שיש קטגוריה שחשוב מאוד להכיר, וזה סוג החוכר. צריך לזכור את זה, סוג החוכר. מה זאת אומרת? לא, אין דין אחיד לכל החוכרים, וההפרדה הגדולה היא בין חוכרים שיש להם חוזה שהוא חוזה של יישוב, של אגודה בדרך כלל שהיא יישוב, לבין חוכרים אחרים. ישנן החלטות שתקפות אך ורק ליישובים, שזה בדרך כלל קיבוצים, מושבים, אלה אגודות העיקריות, לעומת חכירות אחרות, זו הפרדה אחת. והפרדה אחרת זה מה סוג השימוש אחרי שינוי הייעוד. יש לפעמים הבדלים בין אם שימוש הוא תעסוקה או מגורים. ההחלטה, קודם כל הכלל המרכזי בדרך כלל בחוזים של רשות מקרקעי ישראל והקרן הקיימת, זה להחזיר את הקרקע. מה שאנחנו מכירים, סעיף 15, או הוא מופיע גם בתור סעיף אחר מפעם לפעם, החזרת הקרקע. מחזירים את הקרקע, מקבלים פיצוי מאוד מאוד נמוך. לא אני אדבר על זה, אבל פיצוי מאוד מאוד נמוך ולא פרופורציונלי למה שחושבים שאמורים לקבל. החלטות מועצת מקרקעי ישראל, לעומת זאת, נותנות הרבה פעמים זכויות עודפות מעבר לסעיף הזה. אז דבר ראשון, צריך לשים את זה בדעת, במודעות, סעיף 15, החזרת הקרקע. ישנם חוזים שהסעיף הזה לא קיים, או ההפך, יש תניות מיוחדות שמתנות על הסעיף הזה, בדרך כלל זה בסוף החוזה, בתנאים המיוחדים. כשאני בודק חוזה, בא אליי מישהו רוצה לקנות או רוצה ליזום, זה דבר ראשון שאני בודק. אני מדבר כרגע על החלטות המועצה שחלות על כל החוזים, גם על חוזים כאלה וגם אחרים. אז ההחלטה המובילה היא 1426, שהיא החלטה שלמעשה החליפה את ההחלטות הבוינג הנודעות 533, 611, וההחלטה הזאת קובעת למעשה פיצוי משני סוגים לבעל חוזה חקלאי שהקרקע שלו עברה שינוי ייעוד.
החלטה זאת בניגוד לגלגולים הקודמים שלה, חלה גם על יהודים של תעסוקה וגם על יהודים של מגורים, זאת אומרת התוות, כל התוות חלות גם על תעסוקה וגם על מגורים. אנחנו קוראים לה במשרד החלטת העצים. למה החלטת העצים? כי כל החוזים האחרונים שעשינו מול רמי, בדרך כלל התעסקנו הרבה מאוד בעצים. רמי דורש שהחוכר יעקור את כל, יחזיר את הקרקע נקייה. בין היתר שיעקור את כל העצים, ואז אנחנו למעשה החוכרים מתמודדים הרבה פעמים איך לעקור את הברוש ואיך לעקור את, את ההזדרכת. צריך את פקיד היערות וערבויות בנקאיות למינהל, איך ולמה לעקור את העצים. אבל עכשיו התמריצים. יש ככה, יש תמריץ כספי, סליחה, יש פיצוי כספי, שהפיצוי הכספי מחולק, אפשר לקחת אותו בשני אופנים. אחד זה מחיר טבלה אחיד לכל הארץ, לפי סוג הגידול, קרקע לא מעובדת, קרקע בעל, קרקע שלחין וקרקע מטעים. הפיצויים האלה הם אחידים לכל מקום. אפשרות שיש לחוכר זה לבקש שומה פרטנית. מבקש שומה פרטנית יכול למעשה לקחת אימור שהשומה שלו, השומה שתיקבע בסופו של דבר תהיה יותר גבוהה מהטבלה, כמובן שיכולה להיות גם יותר נמוכה, אבל הוא חייב לבחור. על השומה הזאת, על השומה החקלאית, יש תמריץ, תמריץ של 50% שמגיע לחוכרים שפינו בזמן ועמדו בהחלטה. בהקשר הזה אני רוצה להעיר שיש הרבה פעמים מחוברים בקרקע, כמו למשל לול או כמו מבנה אחר, וחוכרים כאלה נאלצים ללכת רק לנתיב של השומה הפרטנית, גם כשיש לנו מושב עם חטיבת קרקע גדולה שרובה מטעים ובקצה יש לול, אז הכל הולך לשומה פרטנית. אני חושב שזה דבר מיותר, והרשות צריכה פה לשנות את הנוהל, פשוט גורם להרבה יותר סרבול. עכשיו לדובדבן, או למשהו היותר מעניין מעבר לפיצויים חקלאיים, ההחלטה נותנת אפשרות לפטור ממכרז לגבי יחידות דיור או מגרשי תעסוקה לאחר שינוי הייעוד. פטור ממכרז, הכוונה לשלם מחיר מלא, כולל באזורי עדיפות לאומית, בגין היחידות או המגרשים שהתקבלו. יש מגבלה אחת עיקרית, וזה לכמות. המגבלה היא באזור מרכז הארץ של 20% ממספר היחידות או המגרשים, עם תקרה של 100 דונם או 500 יחידות דיור, ואילו באזורי עדיפות לאומית המגבלה היא, האחוז הוא 25%, עם תקרה של 500 דונם של של 150 דונם מבחינת גודל המגרש, לא הגבלה של מספר היחידות. עכשיו, איך קונים את הקרקע הזאת? למעשה, גם החוכר וגם מי מטעמו יכול לקנות את הקרקע. ומה שקורה, לפחות בעסקאות שאני הייתי מעורב בהן, דוגמה לעסקה שאנחנו עכשיו מסיימים אותה, סיימנו אותה במינהל, אנחנו מסיימים אותה מול משרד השיכון כרגע, נושא של פיתוח. קיבוץ שחטיבת קרקע שלו עברה אפשרה, היה זכאי ל-241 יחידות דיור בעירוניות. סגרנו עם המינהל איזה יחידות הן של הקיבוץ, אז אלו מגרשים. ואז למעשה הלכנו וחיפשנו קונה, מישהו שיקנה את היחידות, שיבוא בנעלי הקיבוץ, ויקנה את המגרשים האלה במקומו. והאדם הזה, או החברה הזאת, הופנתה על ידינו למינהל, המינהל, הרשות, מכרה את הקרקע לקבוצה הזאת, לחברה הזאת, ולמעשה יש פה רכישה בפטור ממכרז, בתמורה לתשלום מסוים לחוכר. עכשיו, התשלום הזה, אי אפשר לדעת אם הוא למעשה שווה משהו. במקרה הזה זה הצליח. יכולים להיות מקרים שזה לא יצליח. איך זה יכול לקרות? למעשה, היחידות שמשווקות לחוכר, משווקות לו אחרי שיווק 40% מהמגרשים. או 40% מיחידות הדיור. עכשיו, למעשה מה שאמור לעשות השמאי של המינהל שאמור להעריך את השווי, זה לעשות ממוצע של יחידות הדיור. עכשיו, יש לי כרגע שלושה מקרים כאלה על השולחן, שבכולם זה לא בדיוק מסתדר, כי תמיד יש איזה שינויים, גם ביחידות ששווקו, גם לפעמים יש עכשיו נושא מחיר מטרה, זאת אומרת, יש כל מיני בעיות, ואז הרבה פעמים יש הסתבכויות, וההסתבכות הכי גדולה שכרגע אני מכיר, מעבר למחיר של התשלום למינהל, זה נושא של הוצאות הפיתוח.
ישנן החלטות מועצת מקרקעי ישראל שמשנות את עלויות הפיתוח, והיו כאלה לפחות שתיים בשנה האחרונה שמשנות דרמטית את הוצאות הפיתוח. לדוגמה, כשאנחנו באנו לרשות מקרקעי ישראל עם אותו קיבוץ ושאלנו מה הן הוצאות הפיתוח בגין 241 המגרשים, הוציאו לנייר ואמרו לנו 8 מיליון שקלים. והנה, סביב הנייר הזה התקבלו שתי החלטות מועצת מקרקעי ישראל, אחת שקובעת שעל החוכר שרוכש מגרשים, על כל מי שלמעשה רוכש מגרשים, יוטלו הוצאות פיתוח עודפות בגין השוואת תשתיות בין יישוב חדש לישן, והשנייה בגין הקמת מבני ציבור, שלמעשה המיסו עוד כ-8 מיליון שקלים על הוצאות הפיתוח. עכשיו, זה דבר שבוודאי לא היה בבסיס העסקה. זו בעיה קשה מאוד, שכרגע כמובן מטופלת ברמה משפטית, כמובן לא נכנס לפרטים, אבל אלה דברים שבהחלט צריך לשים אליהם לב. אם לסכם את ההחלטה הזאת מבחינת היעילות שלה כרגע מול חוכרים, מכיוון שאני עוסק גם בלב ליבה, מחוז תל אביב יושב פה, אז מנהל את המחוז, אז, וגם בצפון וגם בחיפה וגם בדרום, גם בירושלים, אני יכול להגיד כזה דבר. ההחלטה הזאת, אם רוצים שהיא תביא קרקעות ותפשיר קרקעות וחוכרים יוותרו על הקרקע, היא טובה מאוד בפריפריה, היא מצוינת בפריפריה, היא ככל שמתקרבים למרכז הארץ, היא הופכת להיות לא מצוינת אלא טובה או פחות מטובה. כשאנחנו מדברים על קרקעות באזורי הביקוש המובהקים ובאזורים העיקריים, הערכה שלי שהחוכרים ילחמו בחירוף שיניים על הזכויות שלהם, וההחלטה הזאת היא פחות יעילה. זאת אומרת, הם יתנגדו לתוכניות, הם ילחמו בבתי משפט ככל שרק אפשר. טוב, תודה רבה. אני רק אזכיר החלטות נוספות, את המספרים, ברשותך. שתי דקות. שתי דקות, אוקיי. אז מעבר להחלטה הזאת, יש החלטות שכדאי לזכור אותן, שהן חלות בעיקר על יישובים. החלטות האלה, זה החלטה 1315, זה הרחבה קהילתית. ההחלטה הזאת למעשה היא אות מתה היום, בין הגליל לבין הנגב, היא קיימת רק בגליל ובנגב. במרכז הארץ החלטה הזאת לא ישימה, מכיוון שאין פטור ממכרז ליישובים והקרקעות למעשה עומדות. החלטה נוספת שצריך לזכור וקיימת, ויש בה פוטנציאל ניכר לאלפי יחידות או מאות יחידות לפחות בשנים הקרובות, חלקן בלב ליבם של אזורי הביקוש, זו החלטה חדשה מאוד, 1445, שמדברת על ביטול נחלות בהתיישבות, ובמסגרת ההחלטה הזאת אפשר היום לתכנן בהרבה מאוד יישובים מבוקשים ביותר, מגרשים להרחבה שלגביהם יהיה פטור ממכרז. עוד החלטות, כמובן 1226 היא הגלגול של 717, שהיום מיושמת בהרבה מאוד מקומות, בעיקר בתעסוקה, זאת אומרת, זו החלטה של תעסוקה. לגבי ההחלטה הזאת, אני הייתי רוצה להעיר הערה, ההחלטה הזאת אפשר ליישם ולשחרר דרכה הרבה מאוד יחידות דיור, למרות שהיא החלטה של תעסוקה. איך לעשות את זה? דרך תיקון תמ"א 35 שנמצא כרגע על הפרק, זה הנושא של דיור מוגן. היום היחידות של דיור מוגן נספרות בלוח 2 של תמ"א 35. ככל שזה ישונה, אני מעריך שיהיו אפשר לפחות אלפי יחידות דיור בהתיישבות שיועדו לדיור מוגן, שכיום פשוט תקועות על הרקע של לוח 2 של תמ"א 35. אלה פחות או יותר ההחלטות העיקריות. תודה, תודה חגי. מירי, הרבה טרוניות מהמגזר הפרטי יש על 1426. תגובת המינהל, בבקשה. טוב, ניתן רגע לאנשים להיכנס. טוב, אז שמענו כאן על קרקע חקלאית פרטית ועל פוטנציאל
והאם כדאי לקנות קרקע חקלאית או לא כדאי. אני אנסה קצת לתת את נקודת המבט של הקרקע החקלאית ברשות. רשות מקרקעי ישראל, מן הסתם, מנהלת את מקרקעי ישראל, יש לנו שטחים חקלאיים נרחבים, אנחנו חותמים על חוזים עם חוכרים, חוזים של שטחים לעיבוד חקלאי. בחוזים האלה במרביתם יש סעיף השווה. סעיף השווה אומר שכשקרקע חקלאית משנה יהודה למגורים או לתעסוקה, הקרקע מושבת לרשות. זה סעיף, זה מראש, אנחנו מחכירים את הקרקע במחיר סמלי, נמוך יותר. דמי החכירה השנתיים הם עשרות שקלים לשנה, לדונם. ומראש תנאי החכירה והחוזה בין שני הצדדים הם שאני נותנת לך את הקרקע, תהנה ממנה, כשאני אצטרך אותה בחזרה, תחזיר לי אותה תמורת פיצוי, שתכף אני אסביר מה בעצם, איך קובעים אותו. יוסי הראה לנו קצת, סיפר על קרקע חקלאית פרטית. אני אראה לכם תוכניות שהן תוכניות לשיווק כבר. זה הכל מה שנמצא בצבוע בחום. אתם רואים פרויקטים שכבר מתוכננים, התכנון שלהם מסתיים, נמצאים בשלבי שיווק שונים, ותוכניות בעבודה ברחבי הארץ, סך הכל 100,000 יחידות דיור. אני אספר קצת שחגי סיפר על בג"ץ הקשת המזרחית וההחלטות שהתחילו, החלטה 1222 שחוקקה בעצם אחרי בג"ץ הקשת המזרחית, תקנו אותה לאור מצוקת דיור קשה במדינה. אז היו מתוכננות 6,000 יחידות דיור ומאושרות 12. סך הכל 20,000, כשאנחנו מדברים היום על 100,000, שתבינו איזו תנופה הרשות נמצאת בתכנון של קרקע חקלאית, ויש שינוי של קרקע חקלאית, ובכל זאת לחוכרים שלנו זה לא ממש פוטנציאל, שם תהיה הבוננזה שלהם. החלטה 1426, זו החלטה שהיא שינתה את 1285. אני אתייחס לסעיף אחד בהחלטה שהוא מאוד רלוונטי לתחום השמאות, וזו הגדרת שומה פרטנית. כוונת המחוקק או המועצה בכל ההחלטות של פיצוי בקרקע חקלאית במקרה של השבה, הייתה לפצות את החוכר עבור זכויותיו במקרקעין וההשקעות שלו. כתבו, הוסיפו איזשהו משפט, שהוא כאן מופיע באדום, לרבות בגין הפגיעה בפרנסתו. בתיקים שאני נתקלת בהם בהשגות, לרבות, אגב, לרבות המשמעות שלו באבן שושן, זה כולל. אבל, הפלא ופלא, בהשגות שאנחנו מקבלים משמאים משיגים בטעם החוכרים, לרבות שווה בנוסף. ואנחנו מקבלים השגות של שאנחנו נפצה את החוכר תמורת זכויותיו במקרקעין והפגיעה בפרנסה שלו והשקעותיו. הניסוח הזה, שהוא בעצם המטרה שלו הייתה להבהיר מראש שכשאנחנו קובעים את שווי זכויות החוכר במקרקעין, אנחנו כבר כוללים את הפגיעה בפרנסה, הפך לנו בעצם למכשול, והיינו צריכים להתחיל להסביר בהשגות בערכאות השונות, גם בשמאי הממשלתי וגם בוועדת השגות, שקודם כל פרשנות של החלטות מועצה היא לא בסמכות השמאי הממשלתי ולא ועדת השגות, אלא בסמכות היועץ המשפטי ברשות או היועץ המשפטי, ובכל זאת לנסות לשכנע שלרבות שווה כולל. לכן החלטנו בתיקון של 1426 לתקן את ההגדרה של שומה פרטנית, ובעצם להחזיר את המטרה המקורית שרצו לפצות. רצו לפצות את החוכר על זכויותיו במקרקעין ועל ההשקעות שהוא ביצע בקרקע. אגב, גם בחוזה החכירה, בסעיף ההשבה, כתוב שזה הפיצוי שהוא יקבל. אז למעשה, החוכר בקרקע חקלאית, גם אם הוא מעביר אותה, או גם מישהו קונה קרקע חקלאית ומשלם דמי הסכמה, ויכול להיות שבאמת הוא משלם הרבה כסף, חגי, עדיין, מבחינת ההסכם שלנו, שלו עם הרשות, הוא לא זכאי לפיצוי עבור הפוטנציאל הזה או עבור איזשהו צפי. הוא מקבל את הזכות יזום הזאת, וזה בעצם המתנה העיקרית שהוא מקבל עבור הזכויות שלו במקרקעין.
פרק כ"ג בקווים המנחים של השמיים שלטי קובע כללים לגבי עריכת שומה לקרקע חקלאית. אנחנו יודעים שקרקע חקלאית שנסחרת בשוק הפרטי נסחרת תמיד עם פוטנציאל. אפשר להתווכח מה הפוטנציאל בקרקע הזאת, האם הוא 10%, 20% או 50%. מאחר ואנחנו לא מפצים על פוטנציאל ואנחנו מפצים רק על זכויות החוכר בקרקע, גישת השומה שבדרך כלל היא גישת ההשוואה והיא זאת שעדיפה לא מתאימה כאן. ולכן גישת השומה שאנחנו מבקשים מהשמאים שלנו לנקוט בה, וגם טוענים את זה בהשגות שמוגשות נגדנו, זה התבססות על שכר דירה. כיוון שחקלאי, אם נאמר, הוא משיב לנו את הקרקע, יש לו אפשרות או לקנות קרקע חקלאית אחרת, או לשכור קרקע חקלאית בערכים של שוק חופשי. הערכים של שוק חופשי לא השתנו בשנים האחרונות, והם נעים בין 400 שקלים ל-600 שקלים לדונם שכירות לשנה. הערכים האלה מגלמים בהיוון של 5% לצמיתות, ערכים של בין 8,000 ל-12,000 שקל לדונם. זה הכל. כשהערכים שאנחנו מפצים, הערכים הנורמטיביים בהחלטה 1426, הם 6,000 לקרקע לא מעובדת, 6,000 לבעל, 12,700 לשלחין ו-30,800 למטעים. בנוסף לזה, ניתן לו תמריץ של 50% להשבה מהירה. כך שהפיצוי הנורמטיבי שקבוע בהחלטה, אגב, הערכים האלה צמודים לדצמבר 2010. הערכים הנורמטיביים האלה הם ערכים מיטיבים, הם ערכים שמביאים לערכי פיצוי גבוהים יותר בדרך כלל משומה פרטנית. הם חוסכים את כל עלויות ההשגה, כיוון שאדם שמחליט שהוא בוחר במסלול של שומה פרטנית לא יכול לחזור יותר לערכים הנורמטיביים. ברגע שהוא בחר שומה פרטנית, עומדות בפניו שתי ערכאות השגה, אחת בפני השמאי הממשלתי, אחת בפני ועדת השגות, אבל הוא לא יכול לחזור. זאת אומרת, יכול להיות מצב שבשומה פרטנית השווי שיקבע יהיה נמוך יותר מהנורמטיבי, ושמאים נורא מתמרמרים, אומרים, אבל זה יכולתי לקבל. נכון, יכולת לקבל, אבל בחרת בשומה פרטנית, וברגע שאנחנו בודקים את הקרקע באופן פרטני, זה מה שאנחנו מפצים. אז מאוד חשוב להיות מודעים לשינוי הזה בהחלטה. זה לא שינוי ממש, אבל להבהרה הזאת ולעמידה שלנו, שאנחנו מפצים לא על אובדן פרנסה, אנחנו מפצים על אובדן זכויות החוכר במקרקעין, כי זה מה שלקחנו לו. לא לקחנו לו את הניסיון, לא לקחנו לו את הידע, את המוניטין. הוא יכול להמשיך להיות חקלאי בקרקע אחרת. לקחנו לו נכון את המשאב, שזה הקרקע החקלאית. ואת ההשקעות שהוא השקיע, שגם הן מפוצות. מעבר לזה, אנחנו לא מפצים. זהו, תודה רבה. תודה, מירי. אחרון הדוברים, עורך הדין דרור אהרוני. החוק לעידוד בנייה במתחמים מועדפים, זה חוק שעובד בשטח או עובד עלינו? קודם כל, שלום לכולם. היה כדאי להמתין ולהיות אחרון הדוברים ולזכות לדבר למול אולם מלא, וגם לקבל את הפריבילגיה להגיב על דברי קודמיי, ואני אנצל את הפריבילגיה הזאת. אז ראשית, נאמרה פה יותר ממילת ביקורת על החלטות המועצה ועל המדיניות הנוהגת, אז בוא קצת נבהיר מושכלות יסוד. רשות מקרקעי ישראל, שהוקמה מכוח חוק עוד בשנות ה-60, פועלת באיזשהו מצב אנומלי שלא קיים בגופים עסקיים רגילים, ולפיו זה גוף שפועל לפי מדיניות עסקית שלא הוא קובע אותה, אלא המדיניות הזאת מוכתבת לו באמצעות גוף אחר שגם אותו קבע המחוקק, והיא מועצת מקרקעי ישראל. עכשיו, למרות הזהות המילולית בשמות, מדובר בשני גופים נפרדים, וכדאי שנפנים את זה, כי זה טעות רווחת בשוק ולא רק בשוק. אבל רשות מקרקעי ישראל פועלת על פי מדיניות שקובעת המועצה, כאשר המועצה מורכבת מנציגי משרדי הממשלה שיש להם קשר לאותה מדיניות, דהיינו היום בראש המועצה עומד שר האוצר, יש שם נציגים ממשרד המשפטים, ממשרד הפנים, ממשרד החקלאות, משרד להגנת הסביבה,
יש שם גם נציגים מקק"ל, שהיא גם בעלת חלק מהקרקעות שמנוהלות על ידי רשות מקרקעי ישראל. אין שם שום נציג של רשות מקרקעי ישראל. ולכן הביקורת, ככל שהיא מושמעת, צריכה להיות מופנית אל המועצה ולא אל הרשות, שפשוט ממלא את המדיניות ומיישמת אותה, אבל לא היא שקובעת אותה. עכשיו, באשר להחלטות המועצה שנוגעות לסוגיית פדיון הקרקע החקלאית. אכן, הסוגיה הזו של פדיון הקרקע החקלאית מלווה אותנו ברשות ובעצם את המדינה כולה מזה עשרות שנים. דיברו פה על החלטות הבוינגים משנות ה-80, ואז באמת הסתבר שכאשר הפיצוי שהמדינה מוכנה להעמיד הוא אטרקטיבי מספיק, אז יש עסקאות, ואכן היו הרבה עסקאות בזמנו, עד שבאמת הגיע בגץ הקשת המזרחית ועצר את אותם עסקאות, מתוך הקביעה שבעצם הפיצוי שהוצע במסגרת אותן נחלאות הוא לא מידתי, והוא מציע הטבה גבוהה מדי שהציבור כולו נושא בה ורק חלק מהציבור נהנה ממנה, ולכן נדרש שינוי מדיניות, ואז באמת גובשה מדיניות אחרת. גם היא זכתה לביקורת בגץ, את ה-969, מי שזוכר את ההליכים המשפטיים, ולכן נדרש צורך בשינוי מדיניות נוסף, והגענו הלום עד 1426 עם הפיצוי שמוצע לפיו ואשר חגי דיבר עליו. אנחנו מרגישים שבשטח יש היענות לאטרקציות שמציגה החלטה 1426, והפטור ממכרז יש לו כנראה שווי כלכלי לא מבוטל, ואנחנו נתקלים בלא מעט עסקאות לפי תנאי 1426, עדיין לא בהיקפים שאנחנו רוצים, וצריך לזכור שאנחנו מתמודדים כרגע כמדינה עם משבר הדיור הלאומי ועם הצורך לספק קרקעות לבניית יחידות דיור בהיקפים גדולים ובזמן יחסית קצר, ולכן נדרשים אמצעים יותר, נקרא להם יצירתיים, כדי להגיע לתוצאה הזו. ובמסגרת אותם מאמצים הוקם גם הוותמ"ל שנועד לקדם במהירות את הליכי התכנון, שהם גם בפני עצמם חסם לא מבוטל בדרך להגעה לאותן עשרות אלפי יחידות דיור, במיוחד באזורי הביקוש. עכשיו, לצד הוולטם כהליך תכנוני, אנחנו כמדינה מקדמים גם את אותו חוק שהזכיר חיים, שנקרא חוק לקידום הבנייה במתחמים מועדפים לדיור, שנועד לקשור בין הקידום של ההליך התכנוני לבין הסוגיה של פדיון הקרקע. ואיך יבצע הקשר הזה? הרעיון הוא שבאותם מתחמים אימים לתכנון ודלי, כלומר זה מתחמים שבהם לפחות 80% מהקרקעות נמצאים בבעלות המדינה, וכאשר התכנון הסופי מדבר על הקמת 750 יחידות דיור ומעלה, באותם מתחמים ייפתח חלון הזדמנויות בפני המחזיקים בקרקע החקלאית ש אינו זמין למחזיקים אחרים, ולפיו במסגרת תקופה קצרה שעדיין לא נקבע בדיוק כמה היא תארך, מיום הפקדת התוכנית בוותמ"ל נוכל לפנות לאותם מחזיקים ולהציע להם להתקשר עמנו בהסכם השווה שיהיה מיטיב יותר מבחינתם מההסכם שמדובר ב-1426 בהחלטות המועצה האחרות. ההסכם הזה יהיה נדיב יותר גם בסכום הפיצוי, גם בכך שהוא יאפשר להעניק מקדמות על חשבון אותו פיצוי, אבל
אז אנחנו נקצר. אבל מנגד הוא באמת יחייב את אותם מחזיקים לחתום על הסכם השווה כבר בפרק הזמן הראשוני, ומשעה שהם יחתמו על הסכם השווה, הם יהיו חשופים לסנקציות שקיימות בחוק פינוי מקרקעי ציבור, כלומר אפשרות לפנות מי שמפר את ההסכם הזה, כלומר מצד אחד מקבל את ההטבות החריגות, מצד שני לא מקיים את ההתחייבויות שלו ולא מפנה את הקרקע במועדים שנקבעו, ואז אפשר בהליך מנהלי לפנות אותו, והקרקע באמת תעבור חזרה למדינה שתשתמש בה לצורך שינוי הייעוד והקמת יחידות הדיור. ומכיוון שפה אומרים לי שזמננו תם, אז תודה לכם על ההקשבה. תודה רבה לכולם. אני מזמינה לבמה את חברי הפאנל של תמ"א 38. אתם מוזמנים לעלות. תודה.